אותו לישות אחת, אם זה למקום נפרדים. זה גם זמן, זה גם זמן נפרד, גם מקום נפרד, גם כל הנפרדות הנפרדת, וגם בזמנית תחבר את זה ללא יודע. זה עוד, לא יודע, עוד יותר גדול. זה כמו פירמידה. מתחיל מלכן שותף אחר ועולה. הלאה. מי שחם לו, יש טריק. אתם יודעים מה הטריק? פשוט לשתות משהו קר. הלאה, תמשיך. ויש לזכור גם, אמרו פה. כן. ויש לזכור גם, כי גם האין הוא לרוש וצמצום הפרדה מה יש. נכון, האין הוא לרוש וצמצום הפרדה מה יש, כן. ולכן מה שקודם לכל, היא ישות אחת, שבה אין שום הפרדה בין היש לבין האין. זה עד כאן הגיוני, נכון? שימו לב, ישות אחת, שאין הפרדה מהיש. כי בדרך כלל אתה חושב שאין, זה המהות של היש. עכשיו זה אומר לך, נכון. זה הטעות שהיה לי כל הזמן. נכון, נכון. אז אני אומר לך, לא, זה שניים. עכשיו תסתכל על זה מבחור, זה שניים. אבל האין לא מהווה. בפרספקטיבה אחת, ההוויה של הזמן והמקום זה אין. לא יודע. כך מקום, כך זמן תערבב. מה קיבלת? לא יודע, יפה. הזמן מקום עשויים מלא יודע. אבל אם תעמיק עוד קצת, אתה תגלה שהלא יודע הזה, גם הוא לא מחויב המציאות. למה? כי גם הוא יש משהו ששונה ממנו. מה שונה ממנו? הזמן המקום. יפה. מה שעוטף אותם, מה שמעבר אותם, זה היש והיה. יפה. זה תיקח. תיקח את כל המפרדות כולה, תערבב אותה עם הערבוב של עצמם. כאילו, קח את כל הנפרדות כולה, דחוס אותה לישות אחת. מה קיבלת? לא יודע. עכשיו, קח את כל הנפרדות כולה, תערבב אותה עם הלא יודע. מה קיבלת? אין לי מושג. זה. או לא יודע, עוד יותר גדול. כן, זה כאילו, אין לך יותר איפה תפרק. למרות שעכשיו אתה גם יכול לפרק. תגיד, זה פלוס הכל. אתה יכול להגיד, לא, עכשיו קח את הלא יודע, לא יודע, ותוסיף עליו את כל השאר. למה את זה לא באתי? זמן ומקום. שתיים, הרבבנו, יצא לא יודע. עכשיו אנחנו לוקחים את הזמן למקום, ומערבבים אותו מחדש עם הלא יודע. מה קיבלנו? בכלל לא יודע. עכשיו, קח את בכלל לא יודע הזה, ותאחבב אותו עם זמן ומקום ולא יודע ראשון. קח לא יודע, קח זמן ומקום, פלוס לא יודע, פלוס אין לי מושג בכלל, קיבלת עוד אחד. עכשיו יש לך עוד ספר. תמיד מה שקיבלת, תערבב אותו עם כל השאר. בטח לסדת על אותה נקודה, אבל תמשיך. ומי שהתבונן על כל הצפון. רגע, לא, כי גם האין הוא לרוש וצמצום ההפרדה מה יש. ולכן מה שקודם להכל היא ישות אחת, שבה אין שום הפרדה בין היש לבין האין. וגם היא נפרדת... זאת אומרת, כן, זאת אומרת, אם אתה לא מבין מה זה אין, אז זה עוד יותר לא מבין. אוקיי, וגם היא... וגם היא נפרדת ממה ששונה ממנה. ולכן קודמת לאחדות גדולה יותר, שמכילה אותה ואת הנפרד ממנה כישות אחת וכולי קנה. כלומר, כולי קנה, מה הכוונה? וכולי הכוונה בלופן שופי, וכולי פירושה בלופן סופי, קנה פירושו כמו מה שהסברנו קודם. זאת אומרת, תמשיך את זה בלופים, ובמקרה, הקנה לזה מתכוון למה שהוא הסבר בהתחלת הפרק, שתמיד אתה יכול להמשיך את זה בלופים, גם זה הסבר. ולכן, גם לומר שהנפרדות היא ראשונה, זה גם נכון, כי תמיד אתה יכול לעשות עוד נפרדות, עוד נפרדות. אם אתה תמיד יכול לעשות עוד אחדות, זה אומר שתמיד יש לך עוד נפרדות. שתי הפעולות. איך עושה נפרדות שאין לסוף? אם אתה תמיד אומר, אני יכול לעשות לך אחדות יותר גדולה, מה בעצם אמרת? שתמיד יש עוד נפרדות. אה, זה אפשר להסתכל על זה מצב. אם אתה אומר, אני יכול לעשות עוד עיגול, שמקיף את הכל, מה בעצם אמרת? שלא, ואת אומרת, וגם אחרי שאני אעשה את זה, אני אעשה עוד עיגול. עוד עיגול. אז בעצם אמרת, אף פעם לא הגעת לסוף. תמשיך. והרצון, ומי שהתבונן... מי שהתבונן לכל הצורות של כל ההפכים כולם, יראה שכולם מתאחדים בשורשם. כגון לדוגמה הרצון, שהוא ההפך של היעדר הרצון. ובלי היעדר רצון, אין רצון ולהפך. זאת אומרת, אם בן אדם לא היה יכול לחוות, אני לא רוצה משהו, הוא לא היה יכול לחוות, אני רוצה משהו. אם בן אדם לא היה יכול לחוות היעדר רצון, אני לא רוצה, הוא לא יכול לחוות, אני רוצה. למה שמות לחוות רוצה, אם לחוות לא רוצה. והרצון וגם היעדר הרצון, כן. והרצון וגם היעדר הרצון, הם צורה של אישות אחרת, שאין בה הבדל בין יש רצון לאין רצון. והרצון והאין רצון, נפרדים בזמן ובמקום. יש מקום וזמן לרצון, ויש מקום וזמן לאין רצון.
והאחדות של הרצון עם ההפך שלו, הוא החיבור של הזמן והמקום של ההפכים. וכיוצא בזה לגבי כל שאר הישויות שיש בעולם. וגם אני... תעצור פה, שנייה, תעצור. אוקיי, תמשיך. כן, גם הם? גם הם תופסים זמן ומקום, ובשורשם הם מתאחדים עם הכל. אוקיי. מה זה אומר? זה אומר כזה דבר, שים לב, שכך לדוגמה רצון, כך אין רצון, תבדוק במה הם עשויים. הם עשויים מהערבוב של שני ההפכים. עכשיו, מה זה אומר? זה מה הם עשויים? רגע, כשאני... אין לי מושג במה הם עשויים. זה לא לשאול... זה לא טוב. זה כמו לשאול במה עשוי הזמן והמקום. זה לא אותו דבר? זה אותו דבר. אה, אוקיי. כמו, אתה יודע, אתה אומר, מה אני? אתה רוצה לדעת מי אתה? אתה רוצה לדעת מה אתה ומה אתה עשוי? קח את, את מה שאתה, קח את כל שאר הדברים שהם לא אתה, תערבב אותם לשות אחת. מה קיבלת? לא יודע. מזה אתה עשוי? נהדר. לא, אז תבין, זה הרעיון, זה הרעיון, זה הרעיון. זאת האמת, לא? שנבודד לך, אולי לא, אולי לא, עוד יותר דבר, אולי לא נכנת לזה שום דבר. בשכל שלך זה נקרא, בשכל אתה מבין שזה לא יודע, וגם אם אתה בלי שכל אתה לא יודע. אתה יודע, ואולי לא, אז מה כן? לא יודע, אז גם אתה לא יודע. כן, אבל בלי שכל אפילו ידיעה, אפילו... זה בשניהם אתה מגיע להן ידיעה. אוקיי. הבנו שזה גם לגבי רצון וגם לגבי אני ואין אני. יש אני, יש אין אני. זה זמן מקום. יש מקום של אני, מקום של אין אני. זמן של אני, זמן של אין אני. חבר את שני ההפכים לשות אחת. מה קיבלת את המהות? ומה זה המהות? לא יודע. זה לא יודע. אתה תעשוי ולא יודע. ולכן בן אדם לא מצליח להבין שום דבר עד הסוף. למה בן אדם לא מצליח להבין שום דבר עד הסוף? כי הסוף הוא לא יודע. עכשיו השאלה היא, האם אתה מכיל את הלא יודע הזה? כי אם אתה לא מכיל את הלא יודע הזה, אז אתה ממשיך לזפס. אבל אם אתה יכול לחוות את הלא יודע הזה בלי להבין אותו? כן, אבל אם אתה מצליח להכיל את הלא יודע הזה, להכיל את זה לא טוב. להכיל הכוונה להזדהות איתו, לא להתנכר אליו. אנחנו... להכיל, הכוונה היא להזדהות איתו, לא להרגיש חוויה של ריחוק. לא להגיד, אני לא יודע ואני ממשיך. כאילו, אם תצליח להישאר בלא יודע הזה, כאילו, אם תגיע, אם תחקור עד הסוף, ותבין, אתה שואל, אתה צריך להגיד, מי אני? או מה זה אני? או מה זה שולחן? אתה רוצה לדעת מה זה אני? מה יש חוץ ממני? שולחן? חבר את כל הדברים בעולם הדבר אחד, קיבלת את המהות של מי שאתה. אבל מה זה? עכשיו פה הגענו לנקודה. האם אתה מבין שמה זה זאת התשובה? אתה יודע מה זה? מה זה? המה זה הוא התשובה, הוא הדבר, אתה אומר, אבל לא משנה, זה מתקדם אותי פעם. והמה זה הזה מה הוא? הוא ההפך של היש. אז זה החיבור של שניהם. עכשיו, השאלה היא כשהגעת לסוף, האם אתה, בעיקרון כשאתה מגיע לדד אנד, אבל זה מוחלט, זה לא, זה כאילו אין לך עוד אפשרות לגלגל אותו, אז סיימת את החיפוש. כי הגעת ל... כן, כן. מה? הגעת לדד אנד. שלך. שלך. אוקיי, וכל הישויות כולן? וכל הישויות כולן מתאחדות לישות אחת ממש. יפה. בספר הזה... ראינו את זה, הבנו? רגע. כל הישויות כולן במהות, הם מתאחדים לישות אחת ממש. עד כאן זה גם כן הגיוני. והספר... רגע, זאת אומרת, בן אדם שולך ברחוב ואומר, מי אני? מי אני? למה זה קורה לי נגיד? אתה רוצה לדעת למה זה קורה לך? קח את כל הסיבות ההגיוניות בעולם, קח את כל הסיבות הלא הגיוניות בעולם, תחבר אותם לדבר אחד, מה שצר לך בסוף, זה הסיבה לכל מה שקורה. גם הדברים שאתה מבין, גם הדברים שאתה לא מבין. זאת אומרת, יש דברים, אתה אומר, זה אני מבין למה קורה. זה אני לא מבין למה קורה. אתה רוצה לדעת מה האמת. קח את כל הסיבות, ערבב אותם לדבר אחד, את ההבנה שלך ואת האי הבנה, ואת כל התיאוריות, כל אפשר לערבב, מה יצא בסוף, זה הסיבה לכל הדברים. אבל זה את האי הבנה. מה? אז זה בסופו של דבר אי הבנה. אתה רוצה לדעת מה האמת, תערבבי את הכל. אוקיי. מה שקיבל זאת האמת. זאת המהות, זה הראשון. דוגמה. שואלת למה נפלתי בכביש. כן, אבל אם לדוגמה נגיד לוקחים נייר ושורפים, את מבינה למה נשרף. דוגמה, יש דברים שאת מבינה, יש דברים שאת לא מבינה, נכון? אוקיי. את רוצה לדעת מה האמת? אוקיי. קחי כל סיבה אפשרית, קחי את ההפך שלה, קחי את כל התיאוריות הרבבי, ואז תגיע לשורש של הסיבות. שאני לא מבינה. או שלא מבינה. באמת, אבל אני לא מבינה.
לא, אז זה לא יודעת, הוא הסיבה. לא יודעת. אז הוא הסיבה. אז הוא הסיבה. אז למה לא תתחיל בלא יודעת? תתחילי בלא יודעת. זאת אומרת, לא, אבל אולי יש סיבה. אז תבדקי, רק שתגיד לי שאני לא יודעת. אז תבדקי, אני יודעת שאני כזה נחה. אני מבחינתי, אל תחפשי מלכתחילה. את הולכת ברחוב, נפל לך אצל הראש, לא אכפת לך למה. יש הרבה שחיים ככה, בעצם עכשיו אני מסתכלת על זה שאני עולה חיים ככה. אבל לא בהכל. עד שנפל להם שני עצים, נפל העץ חזק יותר, הוא שואל. הוא לא עד הסוף. אתה רוצה עד הסוף. אם תבין, אם היית מבין בוודאות את הקצה, אז זה תופס לך תמיד. אני לא נגד. מבחינתי, תלך ברחוב, בא לך לשאול, תשאל, לא בא לך לשאול, תשאל, תשובה, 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 לא אכפת לך. זה בא לך או לא בא לך, אני מתכוון במקום של הבנה, אתה לא מבין, אתה יודע שאתה לא מבין. אתה לא צריך להבין, שאלה מה אתה חווה, אתה יודע שאתה לא מבין, זה דרך חיסרון. אתה לא טועה, אתה לא מחפש להבין. לא, לא, סליחה, אני מדברת לא נכון, אתה לא יודע, התכוונתי להגיד. אתה לא יודע שאתה לא יודע, אתה פשוט לא יודע. אתה לא מנסה לדעת אפילו. כשאתה בסוף, מתעמק בזה, והראש שלך נכנס לתוך החיבור, אתה אומר, אתה קולט, כשאתה הולך עכשיו, אתה הולך ברחוב, נופל עליך עץ, אתה קולט שהמקום הזה, והעץ הזה, ואתה והתודעה שלך, הכל עשוי מהאתה לא יודע מה זה. אז אם אתה אפילו לא יודע מה זה עץ, לא יודע מה זה מקום, לא יודע מה זה מה, מה תשאל? מה תשאל? לא יודע מה לשאול. לא, אתה לא יודע אפילו שהשאלה, אין לך אפילו את השאלה, אפילו עוד להגעת לשאלה. לא, בוא נבין מה זה עץ, אם נגלה מה זה עץ, אולי נבין למה הוא נפל עליי. אבל מה זה עץ? לא יודע. אז איך אתה מצפה לדעת למה הוא נפל לכם, אתה לא יודע מה זה עץ. דוגמה, יש עץ נפל. עכשיו אתה אומר, מה זה עץ נפל? היה שינוי במקום. למה היה שינוי במקום? למה המקום הזה זז מפה לשם? בוא נבין מה זה עץ, בוא נבין מה זה מקום. מה זה מקום? חיבור של מקום בזמן. עכשיו, דמיין את כל מה זה אומר חיבור של מקום בזמן? דמיין את כל המקומות בעולם בנקודה אחת, כאילו קח את כל הקוסמוס, תכניס אותו לנקודה אחת, קח את כל מה שהיה עובר ויהיה בכל האירועים, תכניס אותו למקום אחד. קודם כל, אם אתה לוקח את כל מה שנמצא ברגע הזה לנקודה אחת, מה קיבלת? אם אתה לוקח על רגע אחד, קח רגע אחד בציר הזמן. כלום. שנייה, קח רגע אחד, לא את כל הרגעים, קח רגע אחד. כלום. קח את כל מה שיש לנקודה, מה קיבלת? נקודה. נקודה, קיבלת הכל וכלום, בסדר עכשיו. קח, זה נקרא צמצום מקום. עכשיו בוא נעשה צמצום זמן. קח את כל, בוא נגיד שאתה לא מצמצם את המקום. קח את כל האירועים שהיו, קח את המקום הזה. לא, זה היה צמצום זמן מה שעשית לקודם. שנייה. דבר ראשון, קח את כל המקום כרגע, דחס את הכל לנקודה אחת. מה קיבלת? לא יודע, בסדר? עכשיו, בוא שכח מזה, משהו אחר. קח את כל המקום האינסופי הזה, לפני 1,000 שנה היה פה משהו אחר. פה, במקום הזה היה לפני שם. בעוד לפני 100 שנה, לפני טריליון שנה היה משהו אחר. בעוד 100,000 שנה היה משהו אחר. קח את כל הזמן ודחוס אותו לרגע אחד. כאילו צמצם.